אז מפה אנחנו רואים שהוא כותב בספרו שגולי הלקט, מעשה מה שנכתב עוד לפני כן. יש ספר תניא רבתי, הוא חובר לפני 900 שנה. וגם הרב מקדש מלך מפרש את הזוהר מביא את המעשה הזה. כותב תא, שתשעה חודשים אחרונים של הגלות יהיו צרות משונות וקשות זו מזו. יהיה קשה לי להינצל מהם. ויהיה מגמינה, מגפות, אנשים שלא יבוא ולא יהיה ימותו וכו' וכו' וכו'. ויהיה צער גדול לישראל. והצרה ככל שתמשיך תתחזק יותר עד שימלא תשעה חודשים, הוא כותב, שבולי הלכת, מלא תשעה חודשים להצרה הזאת ועליכם, יהיה שבת, ויהיה שעת מנחה של שבת, ואז יצר לישראל יותר מכל הזמנים. וירוצו כולם לבית הכנסת, בתי הכנסת, והתפללו שם, יצעקו אל השם מתוך ליבם. תוך כדי תפילתם, כמו כותב, יתגלה משיח צדקנו. הוא לא אמר יבוא, יתגלה. מה זה יתגלה? זאת אומרת, הוא יבוא כבר לפני שבת, אבל יתקבל הוראה למלוך ולהתגלות במנחה של שבת. ולכן אומרים במנחה, ואני תפילתי לך אדוני את רצון, אלוהים ברוך חסדך, ענני באמת ישעך. כך, וזה מובא בכמה ראשונים. אני הבאתי את זה בשיבת ציון, תראו שם את כל המקורות של הספרים שכתבו את זה.